איך אני אוכל את החמוד הזה, איך אני אוכל אותו? איך בפיתה, בלאפה, אני לא יודע. הוא מתוק פשוט, אני לא יכול, הוא פשוט מתוק. נכון? מה אתה נושך? אני לא אוהב שנושכים. נכון, הנה, אתה יכול לנשוך את הפיג'מה. פיג'מה הידועה והאהובה שלך. נכון? איך אתה אוהב אותה? כמה אתה אוהב אותה מ1 עד 10? בוא נספור לפי האיברים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, מתוק אחד, איזה מתוק אתה. איזה מתוק. נכון, אתה מתוק? אוריו. תסתכל. אוי. איזה. מה, הסתכלת על המקיל? תעשה לנו פרצוף של בלי. בלי ואתה תיתן לי. כי אם אתה לא תיתן לי, אני אעשה לך את הפרצוף של הכלב משרק. בעיקרון זה החתול משרק. אבל זה הכלב משרק עם הפרצוף הזה. ואתה לא אוכל את המקל הדק הזה, אתה תבלע אותו, אני מכיר אותך. שב. כשאתה רוצה את המקל, שב. כלב טוב, לא לזוז, יישאר. כלב טוב. חופשי. אמרתי חופשי. כלב טוב מאוד. בן 3 חודשים, תראו איזה חכם. עכשיו הולך לחפש את המקל. מה נתרווה אם הוא לא ימצא עם כל מה שיש שם? לא אגיד מילים. עדיף שאני אסתום את הפה.